יואו, מה קורה אנשים? כאן תום הגיבור עם סרטון טירלסט חדש. היום אנחנו נעשה טירלסט לכל הפוקימונים של דור אחד, הדור הראשון של פוקימון במחוז הואן, לא, במחוז קנטו, סליחה. אני פשוט אוהב מאוד הואן, כמו שכל מי שהיה בשידורים אז יודע, אני מאוד אוהב דור 3. אנחנו נגיע לדור 3, אבל אני מניח שאפשר להתחיל עם הדור הראשון של פוקימון, הוא ה-OG, מה שנקרא המקורי. אז אנחנו נתחיל היום עם הדור המקורי, אני אתן טירלסט לכל אחד מהפוקימונים האלו פה, ואנחנו נתחיל כבר עם זה. אז כן, בואו נתחיל עם הפוקימון הראשון להיום, פלבסור. פלבסור, פלבסור, פלבסור נראה לי נשים אותו ב-A-Tier, אין לי שום דבר נגד פלבסור, אני פשוט... אני יכול לשים אותו גם ב-S, אבל אני פשוט... פלבסור די מגניב, אבל אני... כן. דרך אגב חבר'ה, שאלה של הסרטון, איזה פוקימון מהדור הראשון אתם הכי אוהבים? תכתבו לי בתגובות למטה, זה השאלה של הסרטון להיום. אני אשים אייביסור ב-A ואני אשים את וינוסור עם בב... לא, אולי אני אפילו אשים את וינוסור ב-A ואני אשים את אייביסור ב-B, כי אני פחות... אני טיפונת יותר אוהב את בבסור, בגלל שהוא כזה... החלטי הוא יותר חמוד. וינוסור אני מאוד אוהב, אני מאוד משתמש בוינוסור גם במקרים של תחרותי גם, אבל כן, אני מאוד אוהב את זה. אז אני מניח שהכי טוב בשבילי זה כאילו אייביסור, אני קצת מרגיש לי טיפון את מוסר, אבל אני בדרך כלל אני מאוד אוהב את האבולושן מיין הזה, אין לי משהו נגדם בכלל. צ'רמנדר זה כבר חסית איזי, יודע מה? לא, אני נראה לי אני אשים את צ'רמיניאן ב-A, כי אני פחות אוהב טיפון את הייצור שלו, הוא כזה... לא יודע, לא מבין למה הוא כזה יותר אדום מהשניים האחרים, אבל כן. אני אשים את צ'רמנדר ואת טריזר ב-SS-Tier, וזה הטיר הכי גבוה. כן. סקוורטל... אני חושב שאני אשים את סקוורטל ב... A? נראה לי הוא מתאים לי ב-A. War Turtle, נראה לי נשים אותו בגם A, אני מניח. או שאפילו ב... B, נראה לי ב-B, ואני אשים את בלסטויז עם סקוורטל ב-A גם. נראה לי שפשוט ההתפתחויות בשני כאילו של הסטארטרים הם פחות טובים, אז כן, ככה זה פחות או יותר, אבל בדיוק אני מאוד אוהב את הסטארטרים, לא ירדתי אותם לאיזשהו S, T, T, D, F או משהו. אני מניח ש-C זה יהיה כאילו פוקימונים שאני לא כל כך יודע מה להרגיש עליהם. קאטרפי, אני מניח שאין לי משהו פשוט. מטאפוד, אולי אני אפילו אשים ב-C, כי גם אני גם לא יודע מה יש לי לגד אפ. או מה שלי איתו, אין לי שום דבר נגדו, אבל אין לי גם שום דבר בעדו. בוטרפרי יכול להיות ב-A, בוטרפרי כאילו פוקימון מאוד מגניב. ווידול, נראה לי... ווידול? ווידול נראה לי, אני נראה לי שאני אשים ב... כאילו זה באג פוידן, זה יכול להיות יותר טוב מקאטרפי. אני רואה שנראה... אני אשים את... אני אפילו אשים אותו פה, כן, לא כזה חולה על הייצור של האף האדום הזה כזה. פחות, מאוד פחות. וקקונה, אני מניח שאפילו פה, כי אני גם לא כזה עכשיו כשאני מסתכל על זה פחות אוהב. וביג'רל, אני חושב שאני אשים פה, כי אני לא אוהב, אני לא שונאת, אני די אוהב ביג'רל, די מגניבה, אבל אני גם לא כזה מעריץ גדול. אוקיי, אז... פיג'י, פיג'י ו... פיג'י אני נראה לי יכול לשים פה. פיג'י אוטו די נראה לי סבבה לשים אותו פה גם. כאילו זה מאוד קשה לי, כי הרבה מהפוקימונים האלו הם די טובים. כאילו תור אחד זה די קשה לעשות לזה חידור כזה, כי הם די... אני יכול להגיד שרק פיג'י אט, אני מאוד אוהב את הייצור, קצת יותר מפיג'י אוטו ופיג'י. לא, אולי בגלל שזו ההתפתחות האחרונה. תמונה שזה, נראה לי שאני אוהב אותו אוהב יותר פיג'אט. אולי פיג'אט אני הכי אוהב פחות ב-80. נראה לי אפילו אני אוהב צ'אריזר יותר מצ'ארמנדר.
בוא נעשה את זה ככה. וקקונה אולי אני אפילו אוהב יותר, כאילו... כאילו אני שונא, אני שונא וידו יותר מזה. אוקיי, בוא נעשה את זה קצת יותר זריז. רטטה, אני מניח שאתה עושים פה, אין לי יותר מדי מה להגיד עליו. חיית קייט. אני יכול לשים אותו פה, לפני, כי אני עדיין לא כזה מעריץ גדול של הווידו הזה. ספירו, אפשר לשים פה. פירו נראה זוועה, למה? נראה כאילו יש לו קרפולת על הראש, אני לא צוחק. נראה לי אני אשים אותו פה אפילו. כי הקרפולת הזו קצת מציקה לי. אקנס, נראה לי... אני יכול לשים אותו... ב-B? אני אשים אותו ב-C כי אני לא יודע מה להרגיש עליו בכך. אני שם את כל הפוקימונים שאני לא יודע מה להרגיש עליהם בכלל. או... מה, כזה? ארבע, כנראה סבבה לגמרי. אני יכול להגיד שאני יכול לשים אותו ב-A. אני אשים אותו ב-A. אבל הוא העיצוב הכי פחות עכשיו. כאילו ביג'אט... ארבע כה העיצוב הכי פחות שלי כרגע שאני רואה. פיקאצ'ו. אני אתן קצת כבוד ל... הקמאה של פוקימון ואני אשים אותו שם. למרות שאני קצת אוהב יותר רייצ'ו. נראה לי אפילו אשים את רייצ'ו ב-SS טיר. אני די אוהב רייצ'ו, אולי אפילו יותר מפיקאצ'ו. אני די אוהב רייצ'ו. אז אני אשים אותו ב-SS טיר, אבל הוא הכי נמוך שם. אבל עדיין, SS טיר הוא שם. טנצ' הוא חמוד, אני אשים אותו נראה לי פה. כן, נראה לי אני אפילו אשים אותו פה. כן, אולי... כן, אני אשים אותו פה אחרי פיג'אט, הוא די חמוד, אבל בלאסטויז ובטלפרי עדיין נשים אותו מבחינת דיזיין בשבילי. סלאש, לא יודע ממש מה להרגיש לבחור. פה נידורן פימייל נראים די בסדר, אני מניח. ונידורינה אני האמת פחות אוהב. פחות אוהב מנידורינו, אז אני אשים אותה פה הכי נמוך, ונידורינו אני מניח שהוא יכול להיות ב-B פה, יכול להיות פה ב-B. נידוקווין ונידוקינג, אני חושב שזה אותו קייס של כמו שהיה לי בנידורינה ונידו זה, אז אני אשים את נידוקינג אפילו ב-A, יודעים מה? אני אפילו אשים אותו ב-A כי אני אוהב יותר האמת... כן, אני אוהב נידוקינג, אני אוהב את הנידוקינג, אני אשים אותו פה, נידוקינג מניב. ופרי... היא סבבה, נראה לי די חמודה כזאתי, אני אשים אותה... פה, אני מניח? קלפייבול. קלפייבול די הגנתית כזאתי. הרבה אנשים משתמשים בה גם, השתמשו בתחרותי עמק, יותר השתמשו בקלפרי עם ה-EVLite, שבגלל שיש לה עוד התפתחות היא מקבלת עוד הגנה. אני אוהב פחות קלפרי מקלפרי, אז אני אשים אותה פה. וורפקס, די מגניב, וורפקס מגניב, והלאה. אני אשים אותו ב-S-Tier, וורפקס די מגניב, למרות שנראה לי הוא הכי פחות שאני אוהב ב-S-Tier, כרגע. ניינטיילס, אפשרי לשים אותו ב... A-Tier, אני אשים אותו אפילו אולי אחרי נידוקינג. ג'יגליפאף, וואו, ג'יגליפאף הוא חמוד כזה. הוא מגיע לו לפחות B-Tier. ויגדיטאף הוא כזה, העיצוב שלו כפחות, כאילו ניפחו את ג'יגליפאף יותר, וזה כאילו, לא תופס לי את העיצוב הזה, ממש לא. אני יכול לשים אותו פשוט פה. אני יכול אפילו לשים אותו ב-D. כי הוא העיצוב הכי שמוזר לי כרגע, אבל עדיין בסדר יחסית. לא נשארנו הרבה, אנחנו עדיין halfway there. זובאט, זה עכשיו זיכרון מהרבה אנשים שהיו במערה הראשונה בקנטו, נתקלו בזובאט עם קונפיוז ריי וכל מיני דברים כאלו, אבל זובאט עדיין די פוקימון מגניב, אני חושב שמגיע לו לפחות להיות ב-B-Tier. גובאט, פחות, גורבה פחות, כי אני לא כזה אוהב שפשוט משכו לו את הלסת עד למטה, זה ממש פחות. אני אשים אותו ב-C,
אחרי נידו קווין. הייצור שלו קצת עדיין, אולי טיפו נידו, לא, אמין לא, נידו קינג, נידו קווין. נשים אותו פה, נשים אותו אחרי ספירו ונשים אותו אחרי נידו קווין, אני אחרי זה. אדש, אין לי ממש מה להגיד על אדש, אני פה. גלום, לא יודע, לא כזה אוהב שזה כזה, יש לה ריר שיוצא לה פשוט מהפה, זה כזה מוזר כזה. זה מוזר להלאה. למרות שהייתי משתמש בגלום בדיינמקס אדוונצ'רס, לא כזאת רע, במיוחד שאני עדיין על הפיני שאני מחפש. אני מניח שאני יכול לשים את גלום... גלום פה פשוט. אוקיי. וייר פלום. אני דווקא אוהב יחסית יותר מהשתיים האחרות, אני אשים אותה אפילו במקום ראשון בביטיר. וייפלום היה לה אסטרטגיה מאוד נחמדה עם פרו כל פעם. וייפלום יש לזה יכולה קלורופל, היא יכולה להיות יותר מהירה בשמש, ומה שהיא הייתה עושה, היא הייתה עושה after you. כל פעם מישהו שעושה after you, הפוקימון שקיפל את ה-after you, את המהלך הזה, הוא עושה את ההתקפה אחרי זה. אז טורקול, בגלל שיש לו הוא פוקימון עם רפשן, רפשן, כמה שיותר HP יש לכם, זה עושה יותר damage. אז עוזר לו להשיג איזושהי שליטה במהירות בקרב, הוא עושה רפשן וזה הרבה מאוד damage. אבל אני מניח שבביטיר זה בסדר, כי עדיין לא כל כך כמו השאר פה. בוא נמשיך, פרס, ממש ממש לא, די מוזר לי. אפילו פרסק, וואו, פרסק יותר מאפילו נראה לי מוזר, לא יודע. עזר לי מאוד פרסקט אפילו. אפילו זה הפוקימון הראשון שאני אשים באפטיר. ונונט, אני חושב שאני אשים אותו ב... כזה פרבול, כזה מוזר גם, אה? אני אשים אותו פה, אחרי אדש. ונומאף, אני אוהב יותר, וואו. ונומאף אני קצת יותר אוהב. אני יכול להגיד שאני נראה לי אוהב אותו אפילו יותר מה... אשים אותו נראה לי במקום השני ליד וייפלום, כי נראה לי הם הכי נורמלים כרגע. לא אומר שהשאר האלו לא נורמליים נראים בעיצוב, אבל אני פחות, יותר אוהב את העיצוב שלהם בטיר הזה. אוקיי, דיגלט, פוקימון מאוד מגניב, אני נראה לי אני אשים אותו אפילו ב... A-Tier. אני אשים אותו פה ב-A-Tier, כי מבחינת עיצוב הוא השאר לא כזה. אוקיי, דארקטרו, מבחינת עיצוב לא כזה מרשים, כי זה כולה שלושה דיגלטים נוספים, אבל מבחינת תחרותית, אני יכול להגיד שדאקטרו היה לו שימוש די טוב ברמה של פינגלס של 1 על 1 ולא בדאבלס. יש לו את היכולת אירינה שלך, אז דאקטרו יש לו גם נראה לי פאק לא רע בכלל. אז הוא היה יכול פשוט לבחוד איזשהו, לא יודע, נגיד איזשהו פוקימון שהוא היה רוצה לבחוד שם, נגיד איזשהו פוקימון חשמל, הוא היה פשוט יכול לעשות earthquake והפוקימון הזה לא יכול לצאת שום דרך כזאת או אחרת, אני לא חושב שאפילו וולטוויץ' או... אני לא יודע לגבי יוטרן, אבל... סוויץ' רגיל, אז כאילו אי אפשר. אבל דאקטרו נראה לי אני אשים ב... אשים אותו פה, אחרי זובט, כי אני עדיין פחות אוהב. אתה יודע מה? לא, אני אפילו אשים אותו אחרי... בידרו. אני קודם אוהב את היצורים שלו, פחה יותר מבידרו. מיאוף... מוזרי כזה אני מניח, אני לא יודע מה להרגיש עליו. אני פשוט כאילו עושים אותו פה אני מניח, אולי אחרי פיג'י. זה פרשן, כמו איזשהו חתול מוזר, אני נראה לי אפילו עושים אותו פה. לא יודע, כאילו זה מפתח, זה נורמלי שזה מפתח, אני עדיין לא כזה חובב גדול. סיידאג מגניב, סיידאג מגניב, מגיע לך אסקי. אני אסביר גם למה. אז סיידאג, תסתכלו עליו, הוא כזה חמוד, כזה מחזיק את הראש בו שהוא לא התפוצץ, וגם בדטקטד פיקאצ'ו, בסרט, מאוד אהבתי את הסיידאג. אני לא הולך לעשות פה ספוילרים לאף אחד, אבל מישהו רוצה, נראה לי יש את זה היום כבר בטלוויזיה בדיס. גורדאק, טיפול פחות מסיידאג, אני נראה לי אשים אותו אחרי דוקטריו. כן, מנקי, סבבה אני מניח, לא משהו מיוחד. אשים אותו אחרון בביטיר. פריימייפ, גם פוקימון שאין, לא כזה יודע ממש איך להרגיש עליו. גאולף נראה חמוד, אני אשים אותו ב-A-Tier. הוא לא כל כך S-Tier בשבילי, אבל הוא בהחלט A-Tier. אני יכול להגיד שבגלל שהוא דוגו, אז הוא לפחות יכול להיכנס בפופ. יודע מה, אופן הוא יהיה בטופ של ה-A, כי הוא דוגו.
ונראה לי ארקנאין, נראה לי אפילו עושים אחריו, אתם יודעים שאני מאוד אוהב דוגוז, אז כן, נשים את שני אלו בטופ של הטופ. אוקיי, אז בואו נראה, פוליווג חמוד, אני מניח שאפשר להביא לו A-Tier, ליד סנצ'רו, חמוד כזה. פוליוורל, כזה מוזר כזה, לא יודע, כאילו, אני מניח שהוא מפתח מירושן כזה. נסיתי עם אותו פה ב-B, ופוליוורל, נראה טיפונת מוזר בשבילי, זה כאילו, פשוט פוליוורל, זה כאילו זה, אבל פשוט יותר מנופח. זה לא כל כך שינוי יותר מדי משמעותי, אז אני אשים אותו פשוט ב-D. אברה, אני נראה לי אשים אותו, אני לא יודע כל כך מה להרגיש עליו, הוא כזה נראה מוזר כזה, אבל אני אשים אותו פה. עכשיו קדברה, קדברה אני רוצה להקעת באיזשהו סוגיה קטנה רק לפני שנמשיך. קדברה, אם אתם לא יודעים, היה פה איזשהו אמן בישראל שקראו לו אורי גלר. היה לו איזשהו משהו מניטנדו שקדברה נראה כמו, היי אורי גלר, אם אתה רואה את הסרטון הזה, אין לי שום דבר נגדך כמובן. אבל אני בטוח שזה מדהים גם. רק רציתי לתת את הנקודה הזאת, למרות ש... כי לפני איזשהו חודש היה, נראה לי, היה את הסיפור הזה עם קדברה והקלף הזה, אבל בכל מקרה בוא נמשיך. קדברה, אני מניח שאני יכול לשים אותו B-Tier, יודע מה? אני אשים אותו B-Tier, אשים אותו B-Tier. על הקזם, אני נראה לי יותר אוהב מאברה וקדברה, פשוט בגלל שאין לו את הזנב המוזר הזה יש להם מאחורה, נראה לי מגיע לו אולי 80. מגיע לו 80. מצ'אפ, סבבה, יש לו עיצוב חמוד, לא יותר מדי מעניין. מצ'וק, אני חושב שאפשר לשים אותו פה, אבל אני אשים אותו אחרי מצ'אפ, כי הוא מצ'אפ יותר חמוד, ומצ'וק הוא כזה מוזר, הוא כזה יותר ביפי. מצ'אמפ אני קצת יותר אוהב מהשתיים האחרים, לא יודע, הוא פשוט יותר נראה לי יותר, יותר מעניין כזה מן השאר. בלספראוט, דרך אגב, אני רוצה רק להגיד שבלספראוט, מצאתי איזה שלושה שיינינג בלספראוט בפוקימון לטס גו, למרות שאני ראיתי הרבה אנשים שקיבלו את זה, גם שלא הייתי צעד בלספראוט, אבל בכל מקרה אני רואה לשים בלספראוט פה אני מניח, אולי אחרי מלפרד. ויפין בל, טיפון מוזר אני מניח, ועשים אותו אחרי זניאלף. ויקטרי בל הוא די סבבה יותר, איך נשים אותו פה ליד זה, נראה לי זה יצאו די נחמד ויקטרי בל, למרות שזה פשוט איזשהו צמח טורף, נראה לי אני הכי אוהב אותו מההתפתחות האלה שבאספה וויפין בל. אוקיי, טנטקול, טנטקול נראה מאוד מגניב, אני מאוד אוהב טנטקול. אני אשים את טנטקול נראה לי אחרי פיג'יה. טנטקול מאוד מגניב, אני מאוד אוהב טנטקול, פויזן וואטר טייפ. וטנטקול אני אפילו עוד יותר אוהב, אני אשים את טנטקול, הוא לא A-Tier בשבילי עדיין, אבל טנטקול מאוד מגניב. מבחינה תחרותית גם טנטקול הוא לא היה רע פעם, הוא אף פעם לא היה כזה רע. נראה לי אני אשים אפילו טנטקול אחרי וינסור. אני מאוד אוהב את כל ה... כל השמונה הרגליים האלו אני מניח, כי זה איזשהו תמנון, סוג של, סוג של אני מניח, או אני חושב שזה כאילו טנטקול או כל הזרועות האלו, אני מאוד אוהב את זה, וכאילו אף הזה גם, זה מאוד מגניב. אוקיי, ג'יו דוד אני מאוד לא יודע איך להרגיש עליו. גרבלר, גרבלר אפילו יותר מוזר מג'יו דוד, אני רואה לי אני אפילו עושים אותו פה, הוא כזה יותר מוזר, אני מניח שהשאר פה יהיה עוד. דורלם, הוא לא מוזר, הוא עדיין לא כל כך בשבילי, כאילו דורלם גם יש לו בעיה מבחינה תחרותית, הוא די איטי והוא גם לא כזה טוב להיות רק כאילו רוק טייפ, הוא לא כזה גם טוב אני מניח, לא רואה אותו כל כך וייבול בזמן הקרוב. אני אשים אותו אחרי ג'יודו, לא אני אשים אותו אפילו לפני ג'יודו, כאילו פה אחרי ג'יודו. פוניטה, די מגניב, אני יכול להגיד שאני אוהב מאוד פוניטה. אני אשים אותו אחרי את ניינטיילס, כי אני אוהב יותר ניינטיילס אולי מפוניטה ורפידש. רפידש,
אני אשים פה כי אני יותר אוהב קוניטה מרפידש. סלופוק, סלופוק חמוד, סלופוק מדהים. יודעים מה, אני אפילו נראה לי אשים סלופוק פה ב-S-Tier. סלופוק די חמוד, אני מאוד אוהב סלופוק. סלופרו מגיע לו A-Tier. אני אשים אותו אפילו אחרי צ'רמיליאן. הפרצופים האלו שהם מאוד כזה הם מאוד מגניבים אותי, וזה מאוד מגניב. מגנמייט, אין לי שום משהו נגד מגנמייט, אבל גם לא כזה חולה עליו. מגנטרן סבבה, יש לו לא טייפ רסקי או אלקטריק, למרות שהוא חלש פעמיים לזה, אני חושב שאפשר לשים אותו אחרי מצ'ן. פרפצ'ט, אני לא כזה יודע מה להגיד עליו, הוא כזה, אני מניח כי יש לו התפתחות בדור 8, אנחנו נגיע לזה, אבל דודו, אפשר לשים ב-B, אני אשים אותו ב-B, כן. דודריו, נראה לי אשים אותו, אולי אפילו אחרי דודריו, כי נראה לי דודו קצת יותר חמוד מדודריו, וכאילו נותן יותר בונוס לנקודות של פוקימון חמוד, כמו שאתם רואים. בוא נמשיך, סיול הוא חמוד, הוא כזה כלב ים כזה חמוד, אבל נראה לי אני אשים אותו ב-A, אבל הוא לא כאילו הטופ טיר בשבילי, אני נראה לי אשים אותו אחרי טנטקול, הוא עדיין חמוד, אבל הוא לא S טיר או SS. נראה לי יש פה פוקימון שאני אשים ב-SS, אבל כן. דוגונג, דוגונג סבבה האמת, נראה לי אני יכול לשים את דוגונג. אני אשים את דוגונג פה כי הוא נראה לי הכי טוב מבחינת היסורים של ביטיר, הוא הכי נראה לי כזה כלב ים חמוד כזה דוגו. גריימר, אני יודע, אני לא יודע כל כך מה להרגיש עליו, אני אזרוק אותו פה אחרי נידורינה, אחרי כל האלו פה. מק זה פשוט יותר גריימר, אבל פשוט יותר בהרבה, אז כאילו יותר מוזר, פחות מוזר מפרס, אבל שירדון, אני די אוהב, הוא די חמודי כזה, אני אשים אותו ליד דוגונג. פלויסטר, טיפונה פחות, אבל עדיין פוקימון סבבה לגמרי. אני אשים אותו אחרי, לפני מגנמייט. גאסטלי, יכול לשים אותו פה ב-B. כן, אני מניח שאפשר לשים אותו ליד B-Tier, אחרי פלויסטר. הנטר, לא יודע, זה כאילו מתחיל לבנות לגינגר. הנטר אני יכול להגיד שאני פחות אוהב מזה, אז אני אשים את הנטר פה, אני פשוט לא יודע כל כך איך להרגיש עליו, אבל אני מניח שאפשר לשים אותו לפרפש, שזה כאילו הדיזיין הכי טוב כרגע ב-S-Tier. ואני חייב לתת את הרספקט לגינגר, אני אשים אותו ב-A-Tier. אני אשים אותו אפילו אחרי צ'רמיליאן, כי עדיין אני לא כזה אוהב צ'רמיליאן יותר מהשתיים האלו פה. אוניקס, כאילו נחש של אבנים כזה, אז אני לא יודע, אני מניח שאפשר לשים אותו לפני, אפילו אחרי הנטר, או אפילו, כן, אני אשים אותו פה, כי נראה לי מבחינת עיצוב הכי נורמלי, ניתוקין רגיל, נראה לי אפשר לשים אותו גם ב-B, אחרי נידורינו, כי הוא עדיין כזה חמוד כזה, ואמרתי שנתן נקודות פוקימונים שהם חמודים. ראוזי הוא כזה מאוד מוזר עם הפעיל הזה שלו, והיפנו אפילו עוד יותר מוזר. קרייבי? אני מניח שאפשר לשים אפילו ב-A. כן, אפשר לשים את קרייבי ב-A, נראה לי טיפונת אוהב אותו יותר ממצ'וק ואלה כזה, אבל נראה לי אוהב יותר קרייבי מקינגלר, כי עדיין נקודות זה חמוד, אופן אפילו עושים מקינגלר פה ב-B. וולטורב, אני מניח שאני אשים אותו פה, לפני קלויסטר. אלקטרוד, זה כאילו וולטורב שהתהפך, אז אני פשוט אשים אותו קצת אחרי פה. אוי, דמון, לא, אני אפילו אשים אותו פה כי הוא כזה חיובי, כזה מגניב. או שאני אפילו אוהב אותו יותר, אולי אפילו מוולטורב. אני אפילו, יודעים מה אני אשים אותו ב-A? וולט, אלקטרוד הוא לא כזה גרוע. זאת אומרת שהוא מתפוצץ הרבה פעמים, אז כאילו, יש לו ספיד לא רע, היכולת לא רעה בכלל, כאילו, אני לא זוכר באמת מה היכולת של וולט או אלקטרוד, אבל פוקימון די סבבה כזה, אני מניח, זה כאילו כדור שהתהפך,
יודעים מה? לא, אני אשים אותו פה אחרי... לא טוב, אני אשים אותו פה, כן. אני עדיין אוהב טיפול על דוגמנג יותר. אקזקי קיוט... לא יודע, לא כזה יודע מה להרגיש לזה, זה כאילו... עבודת ביצים שנשבר עכשיו מיכל פה הסוף. אני יכול לשים אותו פה אחרי... או לפני ברטפאוט? אקזקיטור, אני יכול לשים אותו ב-A, פוקימון די מגניב. למרות שהוא כזה בלי ידיים, וכאילו... אני אוהב את זה שזה כזה מפתח לכזה... לא יודע, זה כזה צמח, אני מניע... זה נחמד. לא, למרות שאני עדיין אוהב דוגונג. דוגונג עדיין איזשהו מחסום לכמה פוקימון יפול ל-A. קיובון חמוד. קיובון, אני יכול להגיד שהוא חמוד. ואני אשים אותו אפילו ביד A-Tier. מרורק! מבחינה תחרותית, מבחינה מרורק, אני עושה כמה פוקימונים מבחינה תחרותית, כי אני יודע אני אמרתי פה. מרורק, לא יודע ממש על הצייסוי שלו בתחרותי, אבל אני חושב שמגיע לו לפחות B-Tier. אז אני אשים אותו אחרי קינגלר, כי עדיין קינגלר הוא קציפון מוזר לי. אני עושים את זה ככה. היטמונלי... נראה לי מבחינת השתיים האלו, היטמונלי אני הכי אוהב. היטמונצ'ן פשוט יש לו ראש טיפה לנו מוזר, אני מניח. אני אפילו שים את היטמונלי פה. היטמונצ'ן אפילו יותר מוזר לי, אז אני אפילו... לא יודע, אני אשים את היטמונצ'ן פה, כי הוא קצת איזור שלו מוזר. אני אשים אותו ב-D-Tier. לא יודע, פשוט מוזר לי האיזור שלו. ליקטונג אפילו... לא יודע... יותר, עדיין לא יותר מוזר מפרס, כמו שאתם רואים, אני לא כזה חובב של פרס ופרסייק. קופין, קופין סבבה, קופין נראה כזה קופין. דרך אגב, אני אשים את קופין פה, הוא כזה מאוד נחמד. מבחינת תחרותית, וויזינג עכשיו... וויזינג בכלל לא רע, כי יש לו נוטרלייזינג גאס, ויש פה כמו, רג'י גיגס שמשתמש בנוטרלייזינג גאס הזה שלו. במיוחד שגם הוא לומד גם כל מיני מהלכים נוספים, הוא לומד גם דארק פורס, הוא גם לומד פליים פרוור, או פייר בלאסט. אז הוא בכלל פוקימון לא כזה רע, הוא יכול גם ללמוד נראה לי לבטייט, שימנע ממנו את החושה שלו לגראונד. אז בהחלט פוקימון לא בכלל רע, אבל אני אשים אותו אחרי אלקזם ומצ'אמפ. ריידון, אני חושב שאני אשים פה, כי זה סוג של... הוא לא הפוקימון המקורי. אני עכשיו אגע בסוגיה של הפוקימון המקורי. אני מניח שאפשר לשים את ריידון פה. כן, אני אשים את ריידון פה, אבל אני פשוט אוהב את... אני אשים אותו, כי מגנמד עדיין יותר חמוד. מגנמד עדיין. אפילו שאני... אתם יודעים מה? מגנמד אני יכול לשים אפילו פה. מגנמד התקדם כמה מקומות ברמות עכשיו. אבל אני חייב לתת עכשיו רספקט לפוקימון המקורי. וכשאני אומר פוקימון המקורי, מבחינה שהיוצרים של פוקימון, נראה לי אמרו שריידון, פוקימון הראשון שהם אי פעם יצרו. אופישלי, כאילו בצורה רשמית. וגם היצור שלו לא כזה רע, אפשר גם לשים על איבי אלייט על ריידון. הוא לא כזה רע, במיוחד עדיין שהוא כאילו עדיין חדש לפוקימון עשב, מים, פעמיים, כאילו ארבע פעמים. הוא לא פוקימון בכלל רע, אני אפילו אגיד שאני חושב שהוא אפילו הכי טוב מבין השלושה האלו פה. הוא די מגניב, אז אני אשים אותו פה. צ'נסי, אין לי מושג מה כל כך להרגיש על הדבר הזה. אני אשים אותו פשוט פה אחרי סנסלאש וכל השאר הם בסדר, אני מניח. טנגלה, מוזר אני מניח, אבל הוא כזה חמוד כזה. הוא עדיין כזה מוזר עם כל ה... זה כמו פסטה כחולה כזאת. כאילו עם כל הזה שלו. אני אשים אותו... פה, אוקיי, אני אשים אותו פה, כי הוא אפילו פה. לא תראה עדיין כזה מוזר לי טיפה. קנגסקן, אני יכול להגיד שקנגסקן ניתן לו רספקט. מבחינה תחרותית, קנגסקן היה פה פעם למגה אבולושן. כמובן שמבחינה של קנגסקן רגיל, הוא טיפול פחות טוב עם מגה קנגסקן, כי היה למגה קנגסקן את היכולת הזאת שהוא היה תוקף פעמיים. אם הייתם עושים פייקרט, הייתם תוקף פעמיים וגם פאורר פאנץ'. יכולה די מאוד, די טובה לקנגסקן. קנגסקן היה די איום הרבה מאוד זמן בתחרותי של פוקימון. אני מניח שאני אשים אותו פה. קינגלר עדיין. הורסי, הורסי חמוד, אני יכול לשים את הורסי פה ליד שלושה האלו, הורסי חמוד מאוד. יודעים מה אפילו? אפילו לא אשים את הורסי ב-S-Tier. יודעים מה? הורסי חמוד, הוא חמוד מעלה, אני אשים אותו ב-S-Tier. קינגדרה...
קינג'ה טיפולי פחות, אני פחות, כאילו, קינג'ה הם די מדהים, אבל אני אשים אותו פה אחרי מגנטון, או שאפילו פה אחרי כל ה... אחרי ריידון, פה אני אשים, סינג'ר עדיין די מגניב, אני מאוד אוהב סינג'ר. גורדין, אין לי ממש יותר מידה למה להגיד על הפוקימון הזה, אני פשוט פוקימון מים, זה סטנדרטי. פחות אוהב, טיפולנט אוהב יותר את זה כנראה מטאפאד, סיקינג, אני חושב שאני אוהב יותר את הייצוב שלו מגורדין, טיפולנט יותר מושקע, אבל עדיין לא להגיע ל-A-Tier. אני יכול לשים אותו אבל ליד מגנרייט, אני יכול להגיד על זה. סטאריו באמת לא רע. אני אפילו אשים את סטאריו פה ב-S-Tier, יודעים מה? נשים פה את סטאריו ב-S-Tier, אבל הוא לא יותר מסידרה. וסטאר מי, לא, זה סטאר יו אני מניח, וזה סטאר מי. טוב, אם מישהו, אם אני לא צודק, אז תקנו אותי בתגובות למטה. אבל... סטאר מי אני מאוד אוהב דווקא, יש לו דווקא יכולת פוקימון די טוב, יש לו מהירות לא רע, נראה לי איזה 100 ומשהו. הרבה אנשים לא השתמשו ב-Isle of Armor שזה יצא, סטאר מי שוחרר עם החווה הראשונה של פוקימון חרב ומגן. לא הרבה אנשים השתמשו בו, נראה לי זה די בזבוז, כי ראיתי כמה צוותים שכן היה שווה להשתמש בהם. היום אני לא כל כך יודע כמה סטאר מי היה יכול להיות משמעותי מבחינה של תחרותי, כי יש הרבה פוקימונים כמו רג'י לקי, וטאפו פיני גם קצת יותר טוב מבחינה של פוקימון מים. אבל עדיין, סטאר מי נראה לי פוקימון לא רע, הוא גם רפיד ספינר, לא כזה רע בסינגלס. של אחד על אחד, נשים אותו פה אחרי פוליפאג, או הנה מה? אני אשים אותו פה אחרי ג'יוט. אוקיי, מיסטר מים, מוזר לי טיפה, אני מניח, מאוד מוזר לי. נשים אותו פה אני מניח. אוקיי, מיסטר מים מאוד מוזר, עדיין פרסקט, פרס עדיין לא יכול זה. סייטר, סבבה אני מניח, אני לא כזה, אין לי שום משהו נגד סייטר, אבל אין לי גם משהו יותר מיני נגדו. נשים אותו... או? כן, נשים אותו. עדיין לא כזה, או, צ'ינקס זה פשוט E-Tier על ההתחלה. אולי אפילו, אני מה, F. ג'ינקס פשוט מוצר ברמות, אני לא כזה חולה את העיצוב הזה, זה פשוט מוצר, זה פשוט פקו פרצוף. שמו ליפסטיק ו... פאה אני מניח, וקיבלתם פוקימון! כאילו, אני לא מעדיף פה את היוצרים של ג'ינקס, אבל לא ממש חולה על העיצוב. אלקטרובאז, סבבה, אני מניח, יותר טוב מ... קינגלר אני מניח, אבל עדיין לא מביס את אלו. מאגבי, טיפונה פחות, הרבה פחות מ... עדיין אני לא כזה. איך קוראים לזה? פרס? אני חושב שזה שאני פרס, רייט? לא, זה לא שאני פרס. שכחתי, פינסר, על הרגע שכחתי את השם שלו. פינסר, נראה לי אני אשים אותו פה ב... פרסו סבבה, אבל אני מניח שאני עדיין אוהב סייטלטיק יותר מפינסר. טורוס סבבה לגמרי, אני חושב שאני אשים אותו אפילו ליד סיקינג והשאר האלו פה. הוא די נראה פוקימון די סטנדרטי, עם ייצוב די נראה לי נחמד. מג'יקארפ, הוא מג'יקארפ, אבל הוא פוקימון מקורי אני מניח. והחיים שלו גם ככה היו קשים בתור מג'יקארפ, אז אני מניח שבא נשים אותו לפחות ב-B-Tier לפני ג'יגדיפה. גרידוס מגניב מאוד, אני אשים אותו ב-A-Tier אפילו אחרי צ'רמיליון. גרידוס מאוד מגניב, הוא יכול להיות מאוד נחמדה יש לו לגרידוס, נראה לי אפילו רב ראשון שהעליתי פעם לערוץ הזה היה בו גרידוס נגד על היריב שלי היה גרידוס, והוא כמעט ניצח אפילו עם המקסי. גרידוס הוא פוקימון מאוד מפחיד אם נותנים לו להשתולל יותר מדי. פוקימון מאוד מפחיד ברמות אפילו אם הייתי יכול להגיד. מאוד. פוקימון שלא הייתי רוצה ממש לזעזע בו, הרבה אנשים היו משתמשים בו electric moves. אז גרידוס היה לפעמים היה מריץ איתו רייצ'ו אבל, בדאבלס. בגלל שלרייצ'ו יש לייטנינג רד, אז רייצ'ו קצת היה לוקח את כל האלקטריק מוז האלו שהיו מכוונים לגרידוס אליו והיה מקבל ספיישל אטאק. לאפרס, לאפרס די סבבה. אני לא אגיד שום דבר על ג'י-מקס, אבל אני יכול להגיד שמבחינה שזה לאפרס סבבה לגמרי. אני אשים אותו פה אפילו אחרי טנטקול.
נכון אותה פה אפילו אחרי טנטקול. טיטו, לא יודע, זה כאילו פוקימון שהופך לשאר הפוקימונים, אני אפשר להגיד עליו יותר מדי, אני חושב לשים אותו פה ליד השלושה האלו. איבי חמוד, איבי מאוד חמוד, אני מאוד אוהב איבי. איבי, אתה יודע מה, אני אפילו אשים אותך ב-A, כי הוא פוקימון מאוד חמודי כזה, כאילו גם אני בחרתי פוקימון Let's Go Eevee, אני לא יודע מה לגביכם חבר'ה, אבל אני בחרתי פוקימון Let's Go Eevee, אז כן, אני אפילו אשים אותו ליד פיקאצ'ו, שזה כאילו נראה Let's Go Pikachu ו-Let's Go Eevee, אם אני אפילו אשים אותו ראשון ב-A, ב-S סליחה, כי הוא מאוד חמוד, אני מאוד אוהב Eevee, Eevee מאוד חמוד. ופוריון, נראה לי מכל, מכל הזה, ופוריון לא כזה רע מבחינת החרותית. הוא יחסית די ברוקי היה פעם בסינגלס, בדאבלס, פחות. אני חושב שאני אוהב מאוד בפוריון, אני אשים אותו פה אחרי צ'רמיליון. ג'וטיון, הוא פוקימון לא רע מבחינת החרותית, אבל הייצור שלו כזה, לא יודע, הוא כזה יותר מדי סאפ בשבילי. נראה לי אשים אותו פה. ופלריון נראה דווקא סבבה, אבל היכולת שלו בתחרותי קצת מוגבלת. הוא לא כזה פוקימון טוב בתחרותי בכלל, הוא איטי וגם אין לו כל כך הרבה מהלכים טובים. לא כזה פלריון, לא כזה טוב, אני מניח. אשים את פלריון פה אחרי פיג'יאט. אני מניח שכבוד שהוא כזה, אני לא טיפול את הייצור שלו יותר מג'ורטיון. פוריגון סבבה, פוריגון די סבבה, אני יכול לשים אותו פה די פה. אפשר לשים עליו פוריגון גם איבי, אבל גם על הרגיל, למרות שזה פחות אפקטיבי מפוריגון 2. אני די אוהב פוריגון 2, אם זה היה טירלס שהיה פה פוריגון 2, הייתי שם את פוריגון 2 פה, אני מניח. פוריגון רגיל פה. עדיין, אבל פוריגון גם רגיל. לורד הילקס, אם מישהו מכיר פעם את המים שהיה פעם, הוא כבוד לגרייט לורד הילקס. אם מישהו לא יודע מה זה לורד הילקס, פעם בטוויץ' היה איזשהו משהו שהיית האתגר הזה שאנשים לחצו בצ'אט את התגובות שהם לחצו, ככה השחקן היה פועל במשחק. אז נגיד אם הייתם לוחצים על הלחצן למטה, אז השחקן היה לוחץ למטה וכל... בקיצור, הצ'אט היה בוחר את המהלכים, היה בוחר את הפוקימונים, וזה היה די בלגן. והילקס פרסו די עבר שם הכל, אז אני מניח שאפשר לשים לו כבוד לפחות ב-80. הומוסטאר עוד טיפול מוזל עם הייצוב הזה שלו. קבוטו, אני לא כזה יודע מה להרגיש אליו, אבל הוא בסדר. קבוטופס נראה מדהים. קבוטופס נראה כאילו, אני מאוד אוהב את, את השתי חרבות האלו, שתי הסכינים האלו שיש לו שם. אז אני אשים את זה פה. ארדקטיל, ארדקטיל נראה די טוב, אני מניח שאני אשים אותו ב-A-Tier. אחרי טנטקול ליד לפרס. דרך אגב, קו החומש שלנו גם טורניר החנוכה היה לנו ארדקטיל ליד הלפרס, הם די, היו להם די טוב. לא הצלחתי להוריד את שניהם, במיוחד לא את הארדקטיל. הארדקטיל לא כזה רע גם מבחינת תחרותית, הוא לא כזה רע, הבעיה היחידה שלו שהוא לא כזה, הוא יותר מדי פרייל, אבל הוא די מהיר, אז אפשר להשתמש בו מבחינת תחרותית, אבל צריך להיות צעיר וצריך לדעת איך. זה פשוט הפואנט שלי. סנורלקס, אני מאוד אוהב סנורלקס, אני יכול אפילו לשים ב-A-Tier. פוקימון די נחמד, בהתחלה של העונה התחרותית של פוקימון חרב ומגן. סנורלקס היה אחד מהג'י-מקס שהם היו הכי הרבה אנשים השתמשו בהם. אני יכול להגיד את זה על המשמעות, הרבה אנשים השתמשו בג'י-מקס סנורלקס. אני אישית לא השתמשתי, כי אני חושבתי שזה קצת יותר מדי, רציתי להביא קצת משהו אחר. אבל ג'י-מקס סנורלקס היה מאוד חזק בהתחלה, כי היה לו בדיג'רם. מה שאתם לא יודעים, בדיג'רם זה מהלך שמה... פותח לזה שמשתמש בו את ה-HP בחצי, אבל הוא מעלה לכם את ההתקפה עד למקסימום. זאת אומרת שהוא היה עושה בדיג'רם, היה לו איזשהו פולו מידי הצידו שהיה מונה את ההתקפות אותו בגוד HP, או שאפילו טריקום היה נותן לו לעשות סוויפ מלא, טורקול לא היה אפילו מוריד אותו. טורקול לא נראה לי כל כך עושה לראות סנורלקס שהוא ג'י-מקס, אבל כן, סנורלקס הוא די טוב מבחינת תחרותית, הוא די בורקי מבחינת ספיישל שלו, לפחות בדפנס, יש לו מלא HP. אני אפילו יודעים מה, אולי אני אפילו אשים אותו פה ב-A, יודעים מה לא, אוקיי, כן, כן, בוא נשים אותו ב-A. ופה אנחנו כבר מגיעים ממש לסוף של הסוף, לציפורים, וממש לסוף שפה. ארטיקונו, אני לא יודע מה להרגיש עליו, אני קצת יודע יותר את הדוגונג.
זאפטוס, אני יודע, זאפטוס דרך אגב, הרבה אנשים התחילו להשתמש בזאפטוס מבחינה תחרותית בפוקימון חרב ומגן. בגלל שזאפטוס יש לו מהירות לא כזאת רעה, והוא גם אלקטרוק טייפ לא רע בכלל. השייני שלו, אם הייתי פה מדרג שיינים, אז בהחלט לא היה בטיר הזה, אבל אני יכול להביא לזאפטוס פה להיות לפחות ב-A, ליד וינוסו וטנטקור. מוטרס. מוטרס אני יכול לשים... מוטרס אני טיפונה פחות אוהב, אבל אני מניח שאני יותר אוהב את מוטרס יותר מארטיקונה. עכשיו דריטיני. דריטיני חמוד, אז אני אשים אותו ב-A tier, או ב-S tier, סליחה. דרגן ניר נראה די סבבה, עיצוב מאוד נחמד. פוקימון סודו לג'נרי. עכשיו לדרגנייט, אני רוצה לתת משהו קטן לדרגנייט. דרגנייט, פוקימון שהוא נחשב סודו לג'נדרי, הרבה אנשים לא משתמשים בו כרגע בפוקימון אחר במגן, למרות שבא... אני חושב שאולי אני אעשה איתו איזה משהו בעתיד. פוקימון לא רע בכלל, עדיין הוא מוחלש גם לפעמיים לקרח, יש הרבה פוקימונים שחלשים לקרח, יש לכם גארצ'אם, יש לכם סלמנץ', יש לכם יחסית פוקימונים שחלשים לקרח, ונראה לי הוא יכול להיות די סבבה עם היכולת שלו גם. פוקימון לא רע בכלל, ראיתי גם מלאכים עם Weakness Policy, Dragonite, אז נראה לי די מגיע לו להיות ב-A, לפחות ב-A. נשים אותו פה ליד פה, מגיע לדרגונייט להיות ב-A. עכשיו למיוטו, מיוטו הוא די OP, אני מאוד אוהב מיוטו. אולי אני אפילו אשים מיוטו ב-SS, ונראה לי זה האחרון שאני אשים, כי מיוטו כזה נראה כזה, לא יודע, הוא נראה כמו איזה פריזה כזה, אם מישהו ראה פעם דרגון בול. אני מאוד אוהב את היצור של מיוטו, מאוד נחמד, מאוד פוקימון מאוד אופי. מיו, אפילו תדעו שאני קצת פחות אוהב מיו, אבל עדיין פוקימון מאוד חמוד, אז אני אשים אותו ב-S tier. זהו! זה הטיר ליסט השלם שלי לדור הראשון של פוקימון. אני יכול להגיד שהשניים האלו באמת זוועה של עיצוב. פרס גרוע במבחינה תחרותית. פעם היה לו איזו אולי ממש נישה ממש קטנה וממש... וג'ינקס, ממש וואו, יש פה כמה פוקימונים שאני ממש כאילו לא יודע איך להגיש עליהם, אני לא כזה שונא אותם. פוקימונים שפה יש להם עיצוב מוזר, אבל עדיין הם לא מגיעים למה שפה. ופה אני מניח שאני שם פוקימונים שהם בסדר, אבל הם עדיין לא יכולים להגיע ל-A tier. דוגונג היה סוג של המחסום, כי הוא מאוד, אני מאוד אוהב דוגונג. יש פה, אני מניח ש... די קל להגיד שאני מאוד אוהב צ'אריזארד. צ'אריזארד הוא הפוקימון שאני הכי אוהב. נכון, אני מאוד אוהב צ'אריזארד. אני גם מאוד אוהב צ'ארמנדר. צ'ארמנדר אני גם מאוד אוהב. וגם רייצ'ו, ראיתם שאני אפילו אוהב רייצ'ו יותר מפיקאצ'ו ומיוטו אפילו. אני לרוב שם גם את הבאתי את הפוקימונים שהם די חמודים. לטיר הראשון היום אני מניח. אבל חבר'ה, זה סוף של הסרטון הזה. אני רוצה להודות לכל מי שצפה בו היום. חבר'ה, תודה רבה שצפיתם בסרטון. אנחנו נמשיך עם טירלס נוסף בעתיד הקרוב. אם אתם רוצים שאני אעשה טירלס ספציפי, אתם יכולים לרשום לי בתגובות. בשאלה של הסרטון, איזה פוקימון מהדור הראשון של פוקימון אתם הכי אוהבים? אתם אוהבים אולי צ'אריזארד, אתם אוהבים אולי מיוטו, דרגונייר, גינגר, תגידו לי בתגובות למטה, אני מאוד אשמח לשמוע. ואני מאוד אשמח אם תלחצו על הלייק, זה מאוד עוזר לי לערוץ לגדול. ואם אתם מתעניינים בעוד תכנים של טירלס, פוקימון ועוד דברים אחרים, אז בהחלט תלחצו על סאבסקרייב ותלחצו על הפעמון שאתם תוכלו להישאר מעודכנים על כל מה שאני מעלה בעתיד, ואנחנו בהחלט נעשה עוד טירלס בעתיד. אז זה הטירלס השלם שלי לדור הראשון של פוקימון. אתם יכולים גם לספר לי בתגובות מה אתם חושבים, אבל בכל מקרה, תודה רבה שצפיתם בסרטון, אנחנו נתראה בטירלס הבא. יאללה ביי.